אחר צהריים טובים. הכותר של הרבע שעה הקרובה יעסוק באיומי הטרור מחזית הדרום. אני אנסה לטעון שלצד האיומים שמתחדשים עלינו מהזירה הזו ישנן גם הזדמנויות, ואנסה להתנהל בין שתיהן. אני מבקש בראש ובראשונה לומר שאנחנו נמצאים מזה תקופה במצב שבו עזחה החמאסית, מצרים האחסית וסיני עם המרקם הג'יהאדיסטי שלה מייצרים אתגר מבצעי לאורך גבול הדרום, מאילת ועד כרם שלום ועוטף עזה עד פתחת שלום. אני מבקש לומר שזו לא תופעה שהתחילה אתמול, היא הולכת ומצטברת, אבל אין ספק, גם אם זה נאמר באופן מאוד קטגורי וחד משמעי, שפוטנציאל האיום הטרוריסטי, ומאוד מפתה לדבר על דברים אחרים, אני אדבר רק על טרור, האיום הטרורי מהזירה הזו הוא בקו עלייה. אני אנסה לנמק את הדברים שלי ולומר כך: זמינות האמל"ח, זמינות אמצעי הנשק, לרבות אמצעי נשק מתקדמים, במרחב שכרגע ציינתי, הוא בהישג יד ואפילו בזול. יש מדד שדרכו אפשר להבין עד כמה האמצעים האלה זמינים, הוא מדד המחיר שאתה צריך לשלם עבורם. וכתוצאה מהרבה מאוד דברים, אני לא אכנס אליהם פה, מנפילת לוב ועד אירועים אחרים בעולם הערבי, אמצעי לחימה, כולל אמצעי לחימה מתקדמים, נמצאים בזמינות מאוד גבוהה לכל שלושת המרכיבים שהזכרתי בהתחלה: החמאס, האחס והג'יהאדיסטים. אני חושב שקיים במרחב הזה ידע מקצועי לא מבוטל. ידע בהכנת מטענים, ידע בירי, ידע בהפעלת צלפים. בסופו של דבר, היריב בהקשר הזה, החמאסי, הג'יהאדיסטי, וחלק מגורמים האחסים, אותם גורמים מיליטנטיים, יודעים את המקצוע. הם יודעים להכין מטענים, הם יודעים להכין מערבים, הם יודעים לתקוף לאורך הגבול, לנסות לחטוף חיילים או אזרחים. הם הוכיחו את זה בעבר הלא רחוק, וכאמור, הידע קיים. אני חייב לומר מילה על המוטיבציה. ולפני זה פותח סוגריים, יקפצו ערביסטים מומחים ממני ויגידו שיש גם הבדלים מאוד גדולים בין האחס לחמאס ולג'יהאדיסטים. אני סוגר סוגריים, כי אני מכיר את ההבדלים האלה. אני חושב שזה נמצא בצד ההזדמנויות, לא בצד הסיכונים. בצד הסיכונים עדיין המכנה המשותף ביניהם בהקשרי טרור נגד מדינת ישראל הוא גבוה ורחב מכפי ההבדלים ביניהם. וזה מביא אותי לסעיף המוטיבציה. המוטיבציה החמאסית, האחסית והג'יהאדיסטית, כמו קלידים של פסנתר, כל אחד בתורו לוחץ על המקש ומפיק את מוזיקת הפיגוע. כל אחד בזמן שלו, כל אחד שזה מתאים לו בהתאם לאג'נדה שלו, אבל מתוך איזה סונטה רחבה יותר. אני יכול לומר גם שאינני זוכר אפילו אירוע אחד באמת, שבו מצרים הקודמת, שלא לומר מצרים הנוכחית, באמת הצטערה, כשלאורך הגבול או בתוך סיני אזרחים ישראלים דיממו. אני בסך הכל רוצה לומר שהמצרף הזה בין יכולות, זמינות האמל"ח, מוטיבציה וידע, מעלה באופן משמעותי את האיום מאותה גזרה. צריך לומר מילה על התמיכה החיצונית של כל המערך הזה, ושוב, קל להיסחף ולהיכנס להרצאות עמוקות על מה מקומה של איראן והכסף שלה, מה מקומם של גורמי ג'יהאד עולמי והמוטיבציות שלהם. די להסתפק בכותרת, המשולש שהזכרתי בפתיח נתמך גם על ידי גורמים חיצוניים. גורמים מדינתיים עם יכולות מדינתיות. דוגמה אחת קטנה, כשגורמי חמאס ואו ג'יהאד בעזחה רצו שיהיה להם יכולת רקטית יחסית ארוכת טווח, אז מדינה שלישית, במקרה הזה האיראנים, ייצרו להם ליין מיוחד של גרדים שאפשר לפרק לארבע כדי שאפשר לעבר במנהרות. היא רק דוגמה. יש כאלה לצערי עוד לא מעט. אני מזכיר לכולנו גיאוגרפית שאנחנו מדברים על גבול מאוד ארוך, למעלה למעלה מ-200 קילומטר. נכון שבימים אלה נבנה שם מכשול, אבל כבר אמרו חכמים ממני שמכשול שלא שומרים עליו הוא לא מכשול, ועוד האתגרים של המכשול הזה לפנינו, הם לא מאחורינו. עצם בנייתו היא חשובה, כבר תורמת תרומה משמעותית להרבה מאוד דברים, אבל האתגר בלשמור על המכשול הזה, ושהוא יוכל לשמש לאורך זמן, היא כאמור עוד לפנינו. אני מזכיר שהגבול הזה, ודאי ברצועת עזה, הוא עתיר יישובים. העיר אילת, בחלק הדרומי, רוצה לומר, מנעד המטרות שהטרור יכול לפעול עליהם הוא רחב. אני יכול לומר בסוגריים, בצד האגמי, לא רק בצד האדום, שכנראה לא יהיה מנוס מלשפר את יכולות ההגנה לאורך הגבול הזה, עד כדי ממדים שהגענו אליהם בעבר הלא רחוק בגבול הצפון, בהקשרי התמודדות מול איומי טרור. אני אגיד מילה אחת על הרקטות, אני אשאיר אותה בסימן שאלה, כי יכול להיות שהאיום הזה, האיום הרקטי, האיום שמאפשר מנקודות בעומק השטח, בין אם זה סיני, בין אם זה רצועת עזה, ואולי בעתיד אפילו ממש מהים, לירות רקטות לטווחים קצרים וארוכים, היא מציאות שיכול להיות שנידרש להתמודד איתה ובקצב שלה באופן שאנחנו מתמודדים לצערי עם תאונות דרכים ואו עם מעשי פשע. רוצה לומר, יכול להיות שצריך להתרגל ולקבל היקף מסוים של ירי רקטות, לא כי אנחנו אוהבים את זה, לא כי זה כיף, אלא כי זה הוואי ואופי החיים במזרח התיכון, ביתר סט או ביתר דגש אל מול החזית הדרומית. לשים שורה תחתונה על העניין הזה, זה מנעד הסיכונים. המעניין במנעד הזה שכולו, אבל כולו, מהמסד ועד הטפחות, ובאחריות מערכות הביטחון למיניהם, הן ורק הן צריכות לייצר את כלל היכולות להתמודד מול הסיכונים האלה. לא סולחים למערכות האלה כשמצליח פיגוע, וגם תופכים להם על השכם אחרי שהם מסכלים פיגוע, אז ברור שזה השעיה עד הפיגוע הבא. אבל אני רוצה לומר משהו גם על ההזדמנויות, כי המציאות שתיארתי נראית קצת קודרת, נראית קצת שחורה, אבל בתוכה יש גם הזדמנויות. הפרדוקס, אם תרצו, שמיצוי ההזדמנויות נמצא בידי הדרג המדיני. ואני לא מתיימר לעסוק בפוליטיקה, לכן אשאיר את זה ככותרת. אני רוצה לציין לפחות 3 הזדמנויות. הראשונה היא העובדה שבעזה ישנה כתובת יציבה וקבועה בדמות החמאס, שניתן, נכון וצריך להפנות אליה, לא רק אצבע מאשימה, אלא גם את האצבע המשלמת. אני, כאמור, לא איש פוליטי, לא קורא לדבר עם החמאס, זה לא עסק שלי בשלב הזה. אני רק חושב שהעובדה שבעזה יש כתובת ברורה היא הזדמנות. רק כדי לעשות השלכה צפונית, העובדה שבצפון ממשלת לבנון חיזבאללה אינן כתובת ברורה יוצרת לנו מעת לעת דילמות. אני רוצה לומר שהשלטון האחסי המצרי, זה שרק לאחרונה תפס את השלטון או קיבל את השלטון, הוא גם סוג של הזדמנות. כי בסופו של יום אותו שלטון צריך להכיל 80 מיליון מצרים, ואת המצרי בדלטה מעניינת עלות הפיתה וגודלה, ולא הריבונות המצרית על סיני. מי שידע לנתח את האילוצים הכלכליים שישנם על מצרים ולהשתמש בהם כדי שאותה ברית משולשת שנגעתי בה בהתחלה תהיה פחות חזקה ויותר נוטה לצרכים הביטחוניים שלנו, יוכל להפיק מההזדמנות הזו את מה שניתן להפיק ממנה. והדבר האחרון זה הבדואים בסיני. המכשול ההולך ומוקם לאורך הגבול בעצם הולך לפגוע נואשות בכלכלת ההברחות. וזו הכלכלה המרכזית בסיני, לא התיירות, אלא כלכלת ההברחות. זו גם הזדמנות, כמובן שמדינת ישראל בעצמה איננה יכולה לפתור את הבעיה, אבל קואליציה כלכלית יכולה לנצל את ההזדמנות הזו ולהסיט את כלכלת ההברחות לכלכלה אחרת. אני חושב ששלושת ההזדמנויות האלה, ויש יותר מ3, אני ציינתי אחת בכל מקום, אחת בעזה, אחת במצרים ואחת בסיני, ניצול ההזדמנויות האלה יאפשר להקהות טיפה את פוטנציאל האיום כפי שנקבתי בו בהתחלה. לפני האחרון, נקודה שאני רוצה להעלות אותה, כי הפורום שיושב פה הוא פורום מקצועי שמבין משהו בעולם התוכן של לחימה בטרור. הווי ידוע שסיכול הוא אחד מכלי העבודה המרכזיים בלחימה בטרור. לא רק, אבל כלי משמעותי. אני רוצה בכמה משפטים לתאר לכם את דילמת הסיכול אל מול החזית הדרומית. הדילמה המצויה בפני מקבל ההחלטות נשענת על שני צדדים של אותה משוואה. סיכול משמעותי בעזה, מקום שבו אנחנו יכולים לפעול, יודעים לפעול, ופעלנו גם בעבר, עשוי להזמין סבב. בטרמינולוגיה שלנו זה החלפת מהלומות, רקטיות, אוויריות, שהם יורים רקטות, אנחנו תוקפים מהאוויר, בסוף זה נגמר 13-14 בשאיפה על האפס, אבל לא תמיד. מי שצריך להחליט על סיכול בעזה, יודע בסבירות גבוהה שיבוא סבב. קרי, הוא מסכן את אוכלוסיית, נקרא לה עוטף עזה. מי שמחליט לא לסכל בעזה, זוכר שיש לו בעיית סיכול בתוך סיני, ומיד אני אגע בזה, ואז הוא מסכן אל רוחב הגבול המצרי את האזרחים, או בעיר אילת, או את האזרחים שנוסעים על הכבישים, שהפיגוע יקרה שם. בעצם החלטת הסיכול לוקח המחליט גם את ההחלטה איזה אזרחים הוא מסכן. האם הוא מסכן את אזרחי עוטף עזה בגין סבב, או שהוא מסכן את אזרחי אילת או התושבים שנמצאים באזור ההוא בגין אי סיכול. ומפה צריך לומר מילה על סיכול בתוך סיני. נקודה רגישה, רגישה מאוד. אני גם לא חושב שזה המקום לדון באופרציה שלה, אבל דבר אחד ברור. צריך לפתח את היכולות וצריך להחליט על מדיניות. מדיניות ללא יכולות היא ריקה מתוכן. יכולות שהמדיניות אינה מגבה אותם, זה מודל למודל, כוחנו אוזל. שורה התחתונה, החזית הדרומית הזו, האחסית, החמאסית והג'יהאדיסטית, היא מאתגרת מאוד מקצועית, את הדרג הביטחוני בעיקר. ההזדמנויות מוטלות בפני הדרג המדיני, והיום-יום הוא בסופו של דבר נשען כיום על דילמת הסיכול. תודה.